ימי בין המצרים, כתבה ריקי זקן. בית המקדש היה בירושלים, והוא נבנה והוא נחרב פעמיים. בית המקדש היה מקום קדוש עבור היהודים. בבית המקדש שמרו בתוך ארון את שני לוחות הברית. הלוחות עליהם נכתבו עשרת הדיברות שנחקקו באצבע אלוקים, נמסרו למשה רבנו וניתנו לעם ישראל במעמד הר סיני. בית המקדש הראשון נבנה בידי שלמה המלך על הר המוריה ונחרב כלא היה. אחרי 70 שנים נבנה על ידי עולי בבל בית המקדש השני. המלך הורדוס שיפץ, הרחיב והגדיל והפך אותו למקדש המפואר ביותר שראו עיני אדם בעולם. וגם בית המקדש השני נחרב ונעלם. בית המקדש הראשון נחרב ב-17 בתמוז. בית המקדש השני נחרב ב-9 באב. אלו שלושת השבועות להם אנו קוראים ימי בין המצרים, ימים עצובים ומרים. והצער הוא כפליים על כי בית המקדש נחרב פעמיים. לדברי חז"ל, שנאת חינם
היא שהחלישה את העם והביאה לחורבן ירושלים. קמצא ובר קמצא, כתבה ריקי זקן. ירושלים חרבה כך מן הסתם, כך בגלל שנאת חינם. בירושלים העיר גר איש עשיר, אוהבו קמצא ושונאו בר קמצא. ערך האיש מסיבה גדולה ומעודרת, והזמין חברים בהזמנה מפוארת. רק בהזמנה אחת אישית נפלה טעות, טעות נוראית. במקום להזמין את אוהבו קמצא, וזמן שונאו בר קמצא. בר קמצא חייך ושמח, הנה העשיר מחפש אל ליבו פתח, והרי רוצה שיהיו חברים לבטח. שר לו שיר, צעד לו בעיר, והגיע למסיבה של העשיר. נכנס, ישב והתרווח, מטעמים הגישו לאורח. העשיר בו הבחין ולא האמין. אל בר קמצא התקרב, מה פתאום הגעת? והרי אתה אויב, קומצא מביתי, אינך ראוי לשמוח בשמחתי. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. ובר קמצא, הנה הוא, הגיע, הוא בא, מתחנן להשיר, שירשה לו להישאר במסיבה. אשלם על מה שאוכל, על שאשתה. אשלם חצי מהוצאות המסיבה המפוארת, אם תרצה. אשלם עבור כולה ואפילו יותר, אם תרשה לי להישאר. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, ומילה אינם אומרים. בר קמצא אל העשיר התחנן בדמעות, שירשה לו להישאר במסיבה שלו. אחרי השיר, שנאתו בוערת בו, קום בר קמצא, אינך ראוי להיות פה. העשיר בבר קמצא מפציר, ובר קמצא קם ומסתלק לו משם. וכל האורחים שואלים, וכל האורחים מסתכלים, אינם מתערבים, מילה אינם אומרים. מתבוננים בבר קמצא, בפניו המושפלות, עטוף בבושה, קם ומסתלק לו משם. הוא לא ישתוק, כי ליבו מבקש נקמה רבה על העשיר וכל חבריו למסיבה. אשר אף לא אחד מכל החכמים סביב לא קם להגן אף לו במעט על בר קמצא אחד. והוא רץ אל מלך רומא, צעק לו, היהודים מורדים בך. מלך רומא לא חשב פעמיים ושלח צבא אל העיר ירושלים. הם שרפו את בית המקדש, הם שרפו את ירושלים העיר כולה.
ירושלים חרבה, כך מן הסתם, כך בגלל שנאת חינם. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונוהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונוהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך, בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונוהב, ככה מן הסתם, אהבה היא בחינם.